תראה את המנורה החדשה של המטבח, אפשר עם השלט להעביר את זה פעם אור קר, פעם אור חם, פעם אור קר, פעם אור חם, פעם אור קר, פעם אור חם. איזה יופי זה. שלט שמחליף בין קר לחם. מעניין אם זה עובד גם על אנשים. גברת בלומנקרנץ, אולי לא תשימי פה את השקיות השפעה. זה מושך לפה ג'וקים ונמלים. עוד פעם אתה, מנקה מגיע מחר, די כבר, מודניק. סליחה, אני כבר זורקת. וואו, זה ממש עובד. גברת שוורצמן, את עוד פעם חוסמת לי את היציאה מהחנייה. עוד פעם אתה יכול לצאת גם ככה, קרצייה. אוי, אני כל כך מצטערת, אני לא ראיתי שחסמתי אותך, ואני רואה גם שהאוטו שלך כל כך מלוכלך, אני אנקה לך אותו. וואו, אין דברים כאלה. סליחה, אפשר לקבל את מוסף הספורט? תקנה לך עיתון בעצמך, יא קמצן. ברור, נשמה, קח אפילו את כל העיתון. בא לך סנדוויץ'? קניתי קודם. תשמע, אני הולכת להביא קפה, רוצה קצר או ארוך? וואו, לא להאמין, מדהים. עוד פעם קינוע. מה לא בסדר בקינוע שלי? תמיד יש לך טענות, כל הזמן מתלונן. גם אני עומדת על הרגליים המפוחות שלי, טורחת, מנקה, מכבסת, מגעצת, שוטפת, ואף פעם אתה לא מרוצה, תמיד טענות ותלונות.